שלום לכם, אנחנו בערוץ טוב, אני שמח מאוד שאנחנו בערוץ טוב, אתם מוזמנים להצטרף אלינו ולהיות מנויים בטלגרם, קבוצת הטלגרם שלנו, ואנחנו נודה לכם על כך. שלום לך, יוני בן מנחם, אני שמח מאוד שאחר כמה וכמה שבועות שלא השכלנו, לא הצלחנו, לא הגענו לידי דיבור בינינו, הנה אתה טוב, אתה שוב איתנו, תודה רבה לך. לפני כל דבר אחר, אני מזמין אותך ואת כולכם, פרסומת אחת וממשיכים. סמינר מטייל בסוכות עם ערוץ טוב במלון קלאב רמון שבמצפה רמון, המלון כשר למהדרין. הסמינר איתי אלעזר שטורם ומיטב המרצים, הרב שמואל אליהו, האלוף גרשון הכהן, האלוף עוזי דיין ותת אלוף ראש מועצת עומר פיני בדש ועוד רבים וטובים. פנסיון מלא, סיורים נפלאים ומודרכים במדבר ופעילות מרתקת סביב השעון, לפרטים נוספים והרשמה לחצו כאן מתחת לנגן. שוב, שלום לך יוני בן מנחם, ואתה גם מוזמן לבוא לסמינר שלנו במצפה רמון. אני אחראי לכך שתהנה, תזכור, אם אתה בא, הנאה מוזמנת לך. בעזרת השם, בשמחה. טוב, שמע, אני רוצה להתחיל עם הצהרת ראש המוסד, דדי, כפי שלמדתי ממך, דוד ברנע. אני מנסה להבין מה הוא רצה בהצהרה הזו. היא כוונה אליי ואליך ולישראלים, היא כוונה לאמריקאים, היא כוונה לאיראנים. אם אתה רוצה לאיים על האיראנים, למה אתה צריך להודיע להם שאתה מאיים עליהם? בקיצור, אני לא מבין מה הוא רצה. זה פשוט מאוד מה שהוא רצה, זה מסר שמכוון, כפי שאמרת, גם לאיראנים שהם אחראים על פעולות הטרור, גם גורמי טרור נוספים באזור כמו חיזבאללה וארגוני החמאס והג'יהאד האיסלאמי, שהם בעצם הפרוקסיז, השלוחות של איראן באזור. גם זה בא ערב ביקורו של ראש הממשלה בניו יורק ופגישתו הצפויה עם הנשיא ביידן, זה מסר חשוב מאוד לאמריקנים. הצהרה הזאת היא לא באה בחלל ריק, היא באה בתיאום מלא עם ראש הממשלה בנימין נתניהו, ובעצם יש פה הזהרה מאוד ברורה לאיראני, בעיקר לקראת חגי תשרי, שבחודש הזה הם מתכננים לעשות פיגועים באמצעות הפרוקסי שלהם, יכול להיות שגם ישירות בעצמם, ויש פה מסר מאוד ברור. אם אתה שואל אותי להערכתי, אנחנו נראה בשבועות, בימים הקרובים אפילו אני מעריך, איזושהי פעולה חשאית של המוסד בתוך איראן עצמה, כדי להרתיע את האיראנים מליזום פיגועים במהלך תקופת החגים בישראל. זה יכול להיות פיגועים בתוך ישראל עצמה, זה יכול להיות פיגועים בחול נגד יעדים ישראלים ונגד יעדים יהודים של העם היהודי, בבתי כנסת, דברים כאלה ברחבי העולם, וזה מסר חשוב מאוד. אני, אם הייתי במקום האיראנים, הייתי לוקח את זה מאוד ברצינות. אני מנסה לחשוב מה ההיגיון מאחורי הכרזה כזאת, וגם מעלה בפניך אפשרות. האיראנים צריכים שדדי ברנע יזהיר אותם כדי לדעת שהם צריכים להיזהר מאיתנו? התשובה היא לא. לא, בוודאי שלא, אבל תראה, בוא נניח, אני אקח איזשהו תרחיש, שמחר באיזה יד מסתורית תחסל בטהרן את ראש המודיעין האיראני, או איזשהו קצין בכיר במשמרות המהפכה שאחראי על זרוע הפיגועים של איראן בחול, וזה יוצא בדיוק לפני הפגישה או בזמן הפגישה של ראש הממשלה נתניהו עם הנשיא ביידן, ואז האמריקנים יאמרו, מה אתם מקלקלים לנו את היחסים עם איראן, אנחנו נכון. הגענו אותם לזה שהסכמה בשתיקה על עסקה של חילופי שבועים, על הפחתה של השארת האורניום ל-60%, וצמצום כמות האורניום המאושר, זה בדרך לאיזשהו הסכם ארוך טווח, ואתם עכשיו מקלקלים לנו בזה שאתם מחסלים איזשהו בכיר איראני, וזה כבר עוד פעם יוצר תסיסה במערכת. אז לכן גם האמריקנים צריכים לדעת, וגם האיראנים צריכים לדעת, וגם חיזבאללה וכל ארגוני הטרור אחרים, שדם יהודים זה לא הפקר, ואני חושב שהמסר הזה בא בדיוק בזמן הנכון, לפני תקופת החגים, ואם האיראנים לא יקחו אותו ברצינות, אני חושב שהם יקבלו תשובה מאוד מהירה מהמוסד הישראלי. אני אנסה עוד כיוון ונחתום בנושא הזה. האם יכול להיות שישראל גם בהזהרתה, באמצעות ברנע, ראש המוסד אם כן,
האם ישראל בעצם גם פונה לאמריקאים בזעקה גדולה, חבר'ה, תחזיקו אותנו? אתה בעצמך דיברת על האופציה של פיגוע בטהרן בזמן פגישה ביידן-ביבי. אז האם יכול להיות שאנחנו אומרים לאמריקאים, הלו, תיזהרו? אני לא חושב שזה הולך ככה. תראה, הנשיא ביידן עם כל המגרעות שלו, ואני לא... יש לו המון מגרעות מבחינת ישראל, מבחינתי לפחות, אבל הוא דיפלומט מאוד מנוסה, והוא פוליטיקאי מאוד מנוסה, הוא מכיר היטב את המערכות המודיעיניות בישראל ובארצות הברית, ואני לא חושב שראש הממשלה נתניהו מנסה ללכת עליו אימים. אני חושב שנתניהו מנסה להעביר לו מסר, תשמע, יש קווים אדומים, ומה שהאיראנים עשו בתקופה האחרונה, הם חצו את הקווים האדומים, ראש המוסד גילה שישראל סיכלה 27 פעולות טרור של האיראנים בכל רחבי העולם. אני רוצה להזכיר לך את הפיגוע שהיה בצומת מגידו שביצע חיזבאללה, שהכתיר מחבל, שפוצץ שם מטען מתוחכם. השב"כ הישראלי גם חשף לפני שבועיים הברחה של מטעני חבלה איראנים מחיזבאללה לגורמים פליליים בקרב ערביי ישראל. נצרו ארבעה מכפר קאסי, מלוד, ארבעה ערבים ישראלים. אומנם זה מטענים שתוכננו לפגוע במשפחות פשע, אבל בשב"כ מתייחסים לזה בחומרה רבה, מכיוון שברגע שמטענים כאלה איראנים נמצאים בשוק השחור של ערביי ישראל, הם יכולים להגיע גם לגופי הטרור ביהודה ושומרון, בג'נין, בשכם, ולהשתמש בהם בפיגועים נגד מתנחלים ונגד חיילי צה"ל. יוני בן מנחם, אני מודה לך. נגענו בנקודה הזו של הנאום המאוד מפתיע. ידעת על הנאום הזה מראש, אגב? לא, אני לא ידעתי על הנאום הזה מראש, אני לא חושב שמישהו ידע, אבל זה היה נאום מתוכנן היטב, עם מצגת, עם הוכחות מודיעיניות, מתוך הנחה שהאיראנים עוקבים אחרי כל דבר בישראל, וגם האמריקנים, זה הצגה שתוכננה היטב, בתיאום עם ראש הממשלה, באישור ראש הממשלה, כדי להעביר את המסר הזה לכל הנוגעים בדבר. יוני בן מנחם, תודה רבה לך. אני מודה לך על לכם. הפרוז'קטור ששמת על התופעה הזו, הנדירה מאוד, ראש המוסד מזהיר אזהרות את מדינות האויב. תודה לך, שלום, שלום לכם גבירותיי ורבותיי, ביי ביי ולהתראות. 750 אלף צופים וצופות מדי חודש ביוטיוב שלנו, ורק 60 אלף מנויים? כנראה שעדיין לא נרשמתם. למה אתם מחכים? לחצו עכשיו על כפתור ההרשמה.